קוראים לזה אהבה. הייתי בא מקלחת עם כיסא גלגלים, יושב על הכיסא, ואחות קלחת אותי, מסמנת אותי. אמרתי, נשמע טוב וכיף, יפה, אבל מה זה הקטע הזה? היית מתחיל אחד דבר כזה עכשיו, אה? אנחנו נמצאים עכשיו בתת קרקעי שאני מרגיש לא כל כך טוב עם זה. חיים, בשמחות, כן נמשיך, כן ירבו, ושלא נשאיר אלמנות, חיים. יש בי אהבה והיא תנצח. יש בי אהבה והיא תתעורר.